עכשיו אנחנו על בתי המלון, שפועלים כך מסתבר באין מפריע בזמן שאנחנו בסגר. מצטרף אלינו גלעד ילון מוויינט, שלום. שלום סיוון. אז בתי המלון, צריך לומר, פשוט מצאו קומבינה. לפעול בימי הסגר או הפייק סגר, כל אחד יגדיר את זה איך שהוא רוצה. אתה מטייל חופשי כאורח, גם פיזית בבתי המלון, גם במוקדי הקבלה. שם אתה מגלה שעסקים כרגיל בגדול. נכון, צריך להגיד, זה לא כל המלונות, אבל זה כן חלק רחב מאוד מהמלונות בתל אביב. ביום חמישי אחרי הצהריים נכנסתי לשלושה מלונות. צריך להגיד, אפילו לא הייתי אורח, לא הייתה לי הזמנה, אף אחד לא בדק לי חום, אף אחד לא הקפיד שאנשים שם עם מרחק או מסכות. וזו באמת לא הבעיה הכי גדולה. הבעיה הכי גדולה, עצם זה שהם פתוחים, כביכול, סליחה שאני אומר, מסבנים את ההנחיות. אז בוא נשמע, אתה יודע מה, אתה מצויית כמובן במצלמה נסתרת, בוא נראה איך זה נראה. צהריים טובים. אפשר לבוא להתארח פה? כן. אתה מסתכל כשאתה מגיע וכשאתה חוזר הביתה. אם אתה ברדיוס 1,000 מטר ואתה שוהה במלון, אז לא. מבחינה חוקית זה נחשב חלופת דיור. אם פקח עוצר אותי, אני יכול להגיד לו? גם אם אני בא רק לסוף שבוע. כן. הבנתי. שמעתי שעדיין מישהו קיבל דוח. אבל אפשר להיכנס? כן, כן. אם אני רוצה להגיע מחר, אני יכול לעשות הזמנה פה או רק בטלפון ובאינטרנט? עדיף באינטרנט, אבל שכעיקרון אפשר להגיע לפה. רציתי לשאול אם יש אפשרות לישון סוף שבוע במלון? אני לא יכול לשמור לכם חדר. אם אתם רוצים להגיד למחר, תבוא למחר, ואם יש לנו יכולים. אמרו שלסגור המלון, זה מצב כזה שלא פתוח, לא סגור. כזה אם מישהו בא, יכול לקבל חדר. כן. היינו סגורים קצת... היו תקופות, בסגרים אחרים כן סגרו. הבנתי. עכשיו יש סופר ביקוש לתקופה ארוכה, ככה מסגרים גם חודשי. תכון עכשיו. מה יהיה עלה? רק אלוהים. צריך לומר שזה באמת לא דומה לא לסגר הראשון ולא לסגר השני. לא רק שבתי המלון פתוחים, אין שם שום הנחיות, לא תו סגול או תו אחר. אתה אומר, לא בדיקות חום, לא שום דבר, אפשר לעשות מה שרוצים. נכון, ואומנם יש את כל הבריכות בחדר אוכל שלא עובדים, אבל כל שטח הלובי אפשר להגיע ממקום למקום, יחסית בקלות, בלי שום ביקורת, בלי שום אכיפה, וכל מלון מוצא את הדרך שלו להצדיק את זה. חלק מגדיר את עצמו כחוקי, חיוני, חלק לא, חלק אומר כל עוד... דיור חלופי, בדיוק, דיור חלופי זה מילות המפתח שמשתמשים בהם. גלעד ילון, תודה רבה לך. תודה לכם, ערב טוב.